בואו נתחיל עם השיעור. איפה היינו פעם קודמת? פעם קודמת דיברנו על המקבול של לולת הפאי, והיה לנו כמה גישות ליישום של המקבול הזה. היה לנו באמצעות SPMD קלאסי, היה לנו באמצעות SPMD padded, שטיפל בבעיית הפולס שיירינג, היה לנו באמצעות קריטיקל, היה לנו גם שימוש ברידקשן, וראינו את השיפורים שהדבר הזה מביא. אבל עכשיו אני רוצה להרחיב איתכם על הסוגיה של, על כמה סוגיות נוספות, שכל מתכנת בעצם רואה אותן, דיברנו עליהן קצת, ועכשיו אנחנו עוד נרחיב אותן. אז בואו נתחיל ב-load balancing. דיברנו על זה בצורה מאוד אמורפית, אמרתי לכם שיש critical ויש, יש סטטיק ויש דיינמיק, אבל בעצם לא ירדנו לעומק הנקודה הזאת, וזאת ההזדמנות. בעצם כשראינו שיש לנו המון איטרציות, אם אנחנו מסתכלים על התרשים מצד ימין, ננסה לדמיין שהעומס, זה תרשים סכמטי שאומר כמה עומס יש לי בעצם בחלוקה סטטית במקשר הזה בגודל צ'אנק קבוע כלשהו, שמתבטא על ידי ציר ה-X, לכל חוט, והנקודות הסגולות זה בעצם עומס העבודה שבפועל היה באותה נקודה בקוד. עכשיו מה אנחנו מבינים? אנחנו מבינים שהרבה מאוד פעמים חלוקה סטטית היא טובה אם הגרף הסגול הזה היה מיוצב על הקו כאן. כן? זאת אומרת עומס העבודה היה מאוד ברור, מאוד פרדיקטבל ומאוד צפוי, ולכן החלוקה לכמות החוטים באופן ישר הייתה עוזרת לנו בלחלק את העבודה נכון. בהרבה אבל מקרים זה לא המצב, וקשה לצפות את חלוקת העבודה, ולכן אנחנו נכנסים בעצם לתוך סוגיות של load balancing. אם הייתי רוצה להסתכל על החלוקת העבודה שיש לנו כאן מצד ימין, ובאופן אדפטיבי להסתכל על מה הגודל צ'אנק שהייתי צריך לתת פה פר חוט, יש לי פה 5 חוטים, אז ברור שזה היה עובד לפי האינטגרל כאן של השטחים, ואני הייתי נותן חלקים הרבה יותר קטנים, כן? שהם גם יותר עמוסים בהתאם, לחוטים ככל שמתקרבים למרכז העומס. ואז אנחנו רואים שחוט מספר 2 יקבל מספר איטרציות מאוד מצומצם מסי העומס, 1 ו-3 יקבלו פחות בהתאם, 0 ו-4 פחות בהתאם. אז זה שיהיה לנו מתודית הנקודה הזאת, נשאלתי על זה גם בעבר, ונתתי הסבר עם קוד, אבל פה זה הסבר עם הסבר סכמטי. ההסבר הוא לא כל כך ברור. ההסבר לא נגמר, אז שנייה. ואז, כשאנחנו מסתכלים על העומס עבודה, אז מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שיש לנו, אם היינו רוצים לחלק את הדבר הזה פר חוטים, אז הייתי אומר לדוגמה שיש לי 4 חוטים שמשתתפים בתוך העבודה, וכל פעם הייתי לוקח ריבוע בסגנון הריבוע הצבע שאנחנו רואים, זה בפיין גרנד, הייתי מחלק את העבודה למקטעים יותר ויותר קטנים, ומוסר כל חתיכת עבודה כזאת לחוט אחר. עכשיו אם אנחנו עושים את זה בצורה שהיא ציקלית, מעגלית, אז בעצם אנחנו יכולים לחלק כל פעם את הטקט הבא שאנחנו מקבלים לחוט הבא שבא לפנינו, החוט הירוק, 0, יקבל את ה, נגיד ויש שם 80 איטרציות, נגיד שכל נקודה סגולה זה איטרציה. אז יקבל את ה-80 איטרציות הראשונות, האדום יקבל את ה-80 איטרציות הבאות, התחילת יקבל את ה-80 אחריו, הכחול יקבל את האלה אחריו, הדבר הזה חוזר על עצמו פעמיים 3 כאן, עד שפתאום יש לנו שינוי בקוד, שגורם לעומס הולך ומתגבר. העומס הולך ומתגבר, אבל אני ממשיך, בגלל שחילקתי, הייתי בפיין גריינד, אז אני ממשיך לחלק לחוטים חלקים קטנים, שיש להם יכולת לבלוע, אנחנו מבינים את זה, ולמה כל הדבר הזה בכלל חשוב לי? הוא חשוב לי כי אני זוכר שהחישוב שלי הסתיים, במיוחד ב-for loops, איפה שיש לנו באמת חלוקת עבודה לחוטים, הוא הסתיים לפי החוט האחרון שיעבוד. זאת אומרת, שאם הייתי מחלק את העבודה בצורה הזו, אז חוט מספר 2 היה מסיים אחרון, ובפער גדול משאר החוטים האחרים. אבל בגלל שבסוף כל for loop אנחנו זוכרים, יש לנו implied
אימפליסיט, ברייר, שמונע מהחוטים האחרים להתקדם לשאר העבודה בקוד, לפני שכל החוטים סיימו את עבודתם, חוץ ממקרים נדירים שאנחנו נדבר עליהם היום. כאילו, מה זה נדירים? נדירים ברמת הפחות קורה, אבל כשצריך אז כמובן עושים. אז אנחנו היינו מחכים לחוט מספר 2 שסיים את כל האיטרציות שהוא קיבל, בזמן שחוט 0 ו-4 כאן כבר סיימו מזמן, ו-1 ו-3 אחריהם, וזה מצב שאנחנו רוצים למנוע, כי זה אומר בעצם שהזמן שנותר איידל ביחס לחוטים האחרים, הוא בעצם, אם נעשה פה איזה מין ריבוע לבן מסביב, אז כל האזור הלבן פה ופה ופה ופה, הוא זמן שה-CPUs האחרים הוחזקו, ה-CPUs, הטרדים האחרים הוחזקו איידל, וזה אומר שבעצם לא עבדתי נכון. אז לפני שבכלל נתקדם להסתכל על זה ברמה של קוד, שיהיה לנו בעצם את הווקבולרי הזה, שחלק מהדברים כבר דיברנו עליהם, ועכשיו אנחנו מרכיבים אותם יחד. אז קודם כל, ה-load balancing, הרעיון הוא שאנחנו רוצים לתת לכל חוט את העבודה באופן שיעזן את סך העבודה שיש לנו בתוך כל המקטע קוד שעומד לפנינו. ואם אני אגדיר את זה עם איזשהו גול מאוד ספציפי, ככה שכל החוטים יסיימו באופן בזמן אחיד ככל שניתן. אני צריך את המספר של בנק דיסקונט שלא מאשר לי את העברות לתיק. לשים על השטק, בבקשה. אז כמו שאמרתי, הרעיון ב-load balancing זה שאם נציב לנו איזשהו יעד, זה שכל החוטים יסיימו באותו זמן בהגדרה במקביל. הפרטישנינג או הדיקומפוזישן, אנחנו רוצים לשבור את הבעיה במונחים עכשיו של איטרציות, לא במונחים של הבעיה המקורית, לא במונחים שהיה לי מערך בגודל N, אלא עכשיו יש לי X איטרציות שעוברות על המערך בגודל N הזה, ואני רוצה לחלק אותם או לצ'אנקים, או לצ'אנקים בגודל מסוים, או באופן נגיד סטטי או דינמי וכן הלאה. הגרנולריות, מונח שדיברנו עליו בעבר, הוא בעצם מה הגודל של חלוקת העבודה, מה האובי של מה השטח או האובי של החלק הסגול בתוך אחד מהריבועים. Over decomposition, להבדיל מקומפוזיישן, זה משהו שאנחנו צריכים לזכור אותו. כמובן יש גם את ההפך, כן? אנחנו לא עושים דקומפוזיציה בכלל, אז אנחנו פשוט קוראים לזה חלוקה לא טובה, אבל גם אפשר לחלק יותר מדי, כן? אנחנו יכולים לחלק אותה ליותר מדי חלקים, ואז לייצר תקורה בחלוקה שהיא גבוהה, זה כמובן יש לזה עלות, כל דקומפוזיציה כזאת, שהיא כבר גבוהה ממה שנקבל. אנחנו נראה דוגמה לזה עוד רגע. אז בואו נזכור... אפשר שאלה שנייה? אתה יכול לחזור לשקף אחורה? מה שאתה בעצם אומר פה זה שיש לי ארבעה טרדים שאני מחלק אותם פשוט לחלונות זמן, כמו סוג של TDM בעצם? זה לא חלונות זמן, כל נקודה סגולה זאת איטרציה, אוקיי? אוקיי. כל ציר ה-X זה התקדמות בקוד. ציר ה-X זה זמן בעצם? התקדמות בזמן, כן. אוקיי, ומה זה כל צבע בעצם? אנחנו רואים את החוטים, אנחנו רואים את חלוקת העבודה הולכת לחוטים בצורה ציקלית, משמאל, מהירוק בשמאל עד ימינה בכחול, באמצע פתאום יש לנו איזה ברסט מאוד גדול של עבודה, ואנחנו רואים שהחלוקה פה, שהיא בחלונות יותר קטנים, עוזרת לנו להתגבר על מצב שאם לא היינו מחלקים, היינו נכנסים למצב הזה. זאת אומרת, אם לא הייתי מגדיר גרנולריות נכונה לדבר הזה, זה היה מתחלק בצורה סטטית, שזאת הצורה הדפולטיבית. ואם זה היה מתחלק בצורה דפולטיבית, אז עומס עצום של העבודה היה נופל נגיד מאיטרציה 3000 לאיטרציה 5000, שנגיד שזה המצב פה, אלה האיטרציות האלה, והעומס שם היה מאוד מאוד גדול. מה שאתה אומר בתמונה הקודמת זה שבעצם הפער יהיה יותר קטן. ככל שאני אחלק את העבודה, פה אנחנו עושים בעצם decomposition, ככל שאני אחלק את העבודה בצורה טובה יותר, בהתאם לבעיה, הסיכוי שלי להתגבר על המכשול הזה, של imbalancing טבעי בתוך הקוד, הוא יהיה טוב יותר. בסדר? אתה כביכול מונע פה איידל כאילו של הסרדים בסוף, אבל מה שאתה עושה זה קצת, אתה פוגע פה במקבול, לא? כי כביכול אם אתה מחלק את הלואוד שלך ביניהם,
אז אולי, לא יודע, אולי היית יכול לעשות את זה ביחד, לחלק את הלואוד בכללי זה מוזר קצת פה, לא? אז נכון, ככל שאנחנו, לא, זה לא מוזר, ככל שנחלק, אז בעצם יש יותר עבודה לבצע, אני צריך יותר להשקיע בזה. אני גם מראות אותו, אגיע לשקף שאני אסביר על ההבדל בין סטטי לדינמי בהקשר הזה, אבל אולי כבר אנחנו מקדימים את המאוחר, בעצם כשאנחנו נמצאים בחלוקה סטטית, מה בעצם קורה בחלוקה סטטית? אולי אני כבר אענה על זה עם השקף הזה. מה בעצם קורה כשאנחנו נמצאים בחלוקה סטטית? חלוקה סטטית היא חלוקה שנקבעת כבר בזמן קומפילציה. הקומפיילר רואה שהוא צריך לעבור בפור מ-i שווה 1 עד i שווה מיליון, הוא אומר לעצמו, אוקיי, מספר החוטים שהולכים להיות לרשותי הם נגיד 30, הוא לוקח את כל האיטרציות האלה ומחלק אותם לבלקים בגודל האמור, כן? למיליון הזה חלקי 30, או כל לא זוכר מה אמרתי, ונותן את זה לכל חוט. אבל העומס בתוך האיטרציות האלה יכול להיות שונה. עכשיו, אם הנחת העבודה שלי, שכל חוט שם עושה i שווה i פלוס 1, אז ברור לי, אני רואה באופן שקוף שהעומס לא יהיה שונה. וברור שהחלוקה צריכה להיות סטטית. וזה טוב. אבל מה קורה כשזה לא המצב? כשבפנים אנחנו קוראים לאיזושהי פונקציה, שהיא לפעמים קורית או לפעמים לא, נגיד כפונקציה של, כפונקציה של איזה, האם האינדקס הוא זוגי או חיובי, או האם הוא מודולו 6. או משהו, אז רק פעם בה אנחנו קוראים לפונקציה, או שזה פונקציה בפנים שגם לה יש דייברג'נס, ולפעמים היא עושה משהו ולפעמים היא לא עושה משהו. חלוקת העבודה הזאת היא אז, מצב סטטי, חלוקה סטטית אז, היא קטסטרופלית, כי היא מובילה לרוב המשאבים שבעצם יהיו תקועים באיידל. חלוקה דינמית להבדיל, מה שהיא יכולה לעזור לי, היא יותר באה לידי ביטוי פה, מה שהיא יכולה לעזור לי, היא בעצם לומר, אוקיי, במקום לחלק את כל הדבר הזה לבלוקים ענקיים קבועים מראש, אנחנו יכולים ברנטיים לראות בעצם מה אנחנו נותנים לחוט הבא, בדרך כלל בצורה ציקלית, מחזורית, מעגלית, איזה גודל צ'אנק אני אתן לחוט הבא, ואני גם אקטין בהתאם, בדרך כלל אנחנו גם מקטינים בהתאם את גודל הצ'אנק, כדי שנוכל לתת את זה בחתיכות שיש בהם היגיון, כי הרי על פניו אני יכול גם לחלק בצורה דינמית צ'אנקים בגודל כזה, אבל זה לא עוזר במיוחד. כשאנחנו מסתכלים על, אם נסתכל על זה עם דוגמה, לא, זה בלי הדוגמה הזאת, אז רגע, אז בואו נסגור את הנקודה הזאת לפני שאני מתקדם למשהו אחר. אז אנחנו צריכים בעצם לזכור, פה זה עוד במונחים פשוטים, אנחנו נמשיך עם זה בהמשך השיעור, שבמונחים הכי פשוטים אנחנו מבחינים בין חלוקת עבודה סטטית, שהיא הדיפולטיבית, הדיפולטיבית באופן MP, אם לא נכתוב schedule static, החלוקה תהיה schedule static, נכתוב OMP parallel 4, כמו שהוא, תדמיינו שכתוב שם גם schedule static, ה-chunk size הוא גם משהו שהוא מבחינתכם אתם לא יודעים מהו, עד שלא הגדרתם אותו, והחלוקה הדינמית יש לה יכולת להתגבר על המצב הזה. עכשיו, איפה אתם בכלל תראו את המצב הזה בעיניים? אם ניקח קוד, ואני לא יודע אם גיא כבר עשיתם פרופיל בוויטיון, אבל אם ניקח קוד ונעשה לו פרופיל, ואנחנו נראה, או בלי וויטיון, נשים time על כל, נכון? עמדנו על wall time פר חוט, נעשה wall time על כל חוט, ונדפיס כמה זמן כל חוט לקח. ונראה שמה עם בלנס גדול בכמות הזמן של כל חוט לקח, אנחנו נרצה למצוא דרך לאזן את זה. השימוש בדינמי הוא בעצם מענה לבעיה הזאת. כרגע אני משאיר את זה ברמה הזאת. גל, אפשר שאלה רגע לפני שאתה מתקדם? עוד שנייה. עם זאת, היכולת שלנו גם להשתמש ב-no wait, יכולה לעזור לנו לצלוח חלקים מהבעיה הזאת. זאת אומרת, אם אמרנו שכאן מה שמטריד אותי, זה שהחוט, נגיד חוט מספר 2 פה, תוקע את כל השאר וכל שאר החלקים האלה הם איידל, אולי יש מצבים, בוא נסתכל על הקוד הבא, שבהם גם אם יש imbalance, אגב גם אם טיפלתי בו הוא עדיין שם, כן? זה לא שיש פתרון מלא לimbalancing, אבל אם אני רוצה לטפל בimbalancing, אז הדרך לעשות את זה, לפעמים היא להסתכל על הקוד ולראות האם הטקט הבא בקוד באמת מופרע או נדרש או תלוי במה שהיה בקוד לפני כן. בוא נסתכל על הדוגמה הזאת, ובדוגמה הזאת יש לנו שלושה מערכים גדולים, A, B ו-C, כל הקטע הזה הוא מקבילי,
ואנחנו בהתחלה משימים לערך A לפי איזושהי פונקציה ב-calculation לפי ה-ID, ואנחנו שמים פה barrier. למה אנחנו שמים פה barrier? כי אנחנו עוד שנייה צריכים את A הזה לטובת החישוב של C. אז אנחנו חייבים קודם כל שכל A יסיים את העבודה שם. זה כאילו נסיים לחשב את A כדי להתקדם לצעד הבא, לעשות השמות ל-C. ואז, פרגמובל או OMP4, אנחנו נעשה OpenMP, בפועל זה parallel 4, כן? כי יש לנו פה parallel 4. אז OMP parallel 4 של הדבר הזה, מה יקרה לנו פה? C עכשיו, הוא עושה חישוב לפי אינדקס ולפי A. עכשיו אנחנו זוכרים שבסוף הדבר הזה, יש לנו implicit barrier, שממנו אנחנו חוששים, בגלל לא עשינו את כל העניין עם האיזונים מקודם. אבל, וזה מאוד מאוד חשוב. כשאנחנו מסתכלים עכשיו, ואנחנו מבינים למה אנחנו חייבים פה את הבריר, כן? יש פה תלות. עכשיו אנחנו מסתכלים על הפור הבא. הפור הבא דומה במבנה שלו, ופה B נדרש לחישוב מ-C, אז אנחנו מבינים למה הבריר הזה צריך להישאר כאן. אנחנו מבינים, אי אפשר שאנחנו נתקדם לפה לפני שחישבנו את C, בדיוק כמו שהיה לנו פה לפני כן. אבל, השורה הבאה היא כבר לא פור כזה. השורה הבאה היא חישוב גדול של פונקציה, עוד פונקציה גדולה, כן? זה לא איזה חישוב קטן. עוד איזה חישוב של פונקציה גדולה, אבל הפעם זה A שתלוי רק ב-ID. מה אנחנו רואים אם כן? שהחישוב הזה, השורה הזאת, אין לה שום תלות במאורע שקרה כאן. בנוסף, כל דבר שכבר קרה עם A קרה פה. ולכן, הבריאר שיש כאן, האימפליסט בריאר שיש כאן, אם אני אוסיף את הקונסטרקט שנקרא no wait לפור, אני בעצם מספר למערכת, תני לחוטים כשהם סיימו, עם מה ש... whatever מה שהם קיבלו, תני להם ללכת. הדבר הזה כמובן עובד טוב בכל המצבים, זאת אומרת, תמיד אם מזהים מצב כזה כדאי לכתוב no wait, אבל כמובן, ככל שהחלוקה היא חלוקה סטטית לא טובה, אז החוטים הולכים, משתחררים בצורה משמעותית יותר לתוך זרם העבודה שעומד מולנו. ומפה מגיע השיפור. אז אני רק מסכם את הנקודה הזאת ופותח לשאלות. אז אמרנו, יש לנו פה שתי יכולות של סקדג'ול אחד שהוא סטטי וסקדג'ול אחד שהוא דינמי. הסקדג'ול הסטטי יש לו את היתרונות שלו, לא עושה הרבה פרגמנטציה והוא טוב במצבים פרדיקטביליים. הסקדג'ול הדינמי הוא מצוין כדי להימנע או להתגבר על מצבים שחלוקת העבודה לא ידועה, וכאן גם ניתן לשלוט בצורה טובה גם בגודל הצ'אנק, ולהגיד כמה איתרציות אני רוצה לחלק בכל פעם. זה משתנה כזה שמשחקים איתו עד שמוצאים את הנקודה ברנטיים. ובנוסף, אנחנו גם תמיד זוכרים את no wait, שעל פניו בכלל אמור למנוע את כל הסייד אפקט שאנחנו מדברים עליו. זאת אומרת, שחוטים נתקעים בעבודה, נתקעים ללא עבודה, אבל מוחזקים בגלל בריאר. שאלות. אני אשמח. קודם כל, בפקודה של הסטטיק ודינמיק, אם אפשר לחזור שנייה אחורה, יש פסיק לפני הצ'אנק. המשמעות זה שלפני זה, לפני הפסיק אמור להיות משהו? מצד שמאל? לא, הנוטציה הזאת כבר עברנו עליה ממש בהתחלה, זה של combined construct, זאת אומרת, פשוט דינמיק, פסיק, ערך של צ'אנק, זהו. קיבלתי, כמו פה, פה ממש פה, הנה. 100%, אוקיי. שאלה נוספת, לפי הקוד, בשקופית הבאה, מה מפריע לי בתור מתכנת לשים את הפקודה האחרונה, פשוט לשים אותה לפני הפור? לפני שני הפורים פשוט. לשים אותה לפני שני הפורים. לא מונע ממך, פשוט זה דוגמה שמראה את הרעיון. יש מצבים שפשוט צריך את זה ככה. אף אחד לא מונע ממך. תראה, פעם הבאה לא יהיה פה רק שורה אחת, יהיה פה מלא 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 שורות אחרות שאין להם תלות במה שקרה לפני, והן צריכות לבוא בשלב הזה כי זה השלב שרצו לעשות אותם. אנחנו רוצים להימנע משינויים בקוד, לא לעשות שינויים בקוד כדי לגרום למקבול לעבוד. זה אחד מהרעיונות המרכזיים. הדרך הבנתי, תודה רבה. למה אני צריך לבטל את הבריאר בשורה האחרונה? כי אני רואה שלפני זה בפור
כאילו אני מחשב את C, אני לא צריך לחכות שכל ה-C יחושבו, בשביל אנחנו לחשב את B. מבטלים את ה-barrier פה כי אין השפעה על השורה פה. בגלל שאין השפעה אז אני לא חייב את ה-barrier. הבריאר, השורה הזאת היא כלפי הלאה, לא כלפי מעלה. היא מורידה את הבריאר שנמצא פה, מה שמאפשר לחוטים להתקדם לשורה הזאת בלי בעיה, בלי להיעצר ובלי לחכות שהם כולם יסיימו את החלק הזה. הבנתי, אוקיי, תודה. זה, השאלות האלה, תאמינו לי, כשאתם תתרגלו את זה, אתם תראו את הכל. זה כאילו ממש לתרגל, לתרגל, לתרגל. אנחנו עוסקים בעצם בפועל, אנחנו כאילו... אנחנו חושבים מה קורה מאחורי הקלעים, זה הקטע המורכב במחשוב מקבילי. הקוד עצמו הוא לא מסובך, אבל כמות הדמיונות של מה שקורה מאחורה, הוא מה שאנחנו צריכים לפתח. ככל שנראה יותר ויותר התנהגויות כאלה, בלייב, יותר ויותר דברים יסגרו לנו. לכן ממש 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 חשוב, אני ראיתי תלמידים שלא הריצו במהלך הסמסטר, שלא היה להם מושג מה זה קוד מקבילי, שתגיעו לזה ולא הבינו מה קורה. ממש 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 חשוב. טוב. אז זה היה החלק הזה. עכשיו, בואו נדבר קצת על Data Environments. ונדבר על משתנים פרטיים, שזה משהו שדיברנו עליו בצורה בקטנה כזה, דיברנו עליו בצורה אימפליסיטית, דברים משתנים, אנחנו מגדירים אותם שהם פרטיים, אם הם נכתבו, נכון? מתחת או בתוך האזור הפרללי, והוגדרו שם לראשונה. ככה הכרנו עד היום משתנים פרטיים, זאת אומרת פרטיים, כל חוט יש לו את המשתנה הזה או לעצמו, כשההגדרה הבסיסית של OpenMP היא שחוטים החוטים כולם רואים את כל הערכים, כן? כל הערכים משותפים, אלא אם כן נאמר אחר. ומה שראינו עד עכשיו זה שלדוגמה כתבתי בתוך הקטע המקבילי int, int var, אז הvar הזה הוא עכשיו פרטי לכל חוט, כי הוא הוגדר בתוכו והוא גם ייעלם כשהחלק המקבילי יסיים. אבל הרבה מאוד פעמים אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אנחנו צריכים להתממשק עם הקוד שכבר נמצא מולנו, אנחנו צריכים לגרום למשתנים להיות פרטיים איכשהו, בלי הצהרה נוספת, כשאנחנו מגיעים למקטע. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו עושים את זה באמצעות רעיונות של Data Privacy, שמייצרים עותקים, כמו שראינו עם Reduction לדוגמה, שמייצרים עותקים מקומיים פר אחות, ומאפשרים לנו לצלוח את החישוב בצורה הזאת. בוא, אז בואו ניכנס לזה ונתחיל להבין את מה הרעיונות האלה אומרים. לדוגמה הקוד הבא. הקוד הבא, עוד לפני שהשתמשתי באיזשהו מונח מתחום הפרייבטים, לא כתבתי שום דבר שאנחנו לא מכירים, בואו נסתכל מהם הגדרות הפרטיות של המשתנים. אז היה לנו כאן AA, int main, בתוכו יש לנו int index כלשהו בגודל 10, פרגמה OMP parallel for לעבודה של work, אנחנו רואים את work מצד ימין, והדפסה. אז מה אנחנו זוכרים או יודעים? אנחנו זוכרים ש-A index ו-count, בגלל שהם מוגדרים לנו בחוץ, אז הם בהגדרה משותפים, אבל temp שהוגדר בתוך המקטע המקבילי, כאן, תעשו inlining של הדבר הזה פה, אז הדבר הזה הוא הוא פרטי. Count, אנחנו רואים אותו כמשותף כי הוא מוגדר סטטיק. ההגדרה הזאת היא מאוד מאוד חריגה, והיא מהדברים שהופכים את זה בפועל לשארד. רוב הזמן הדבר הזה לא קיים, אז בואו נתרכז רק בזה. רק בנקודה הזאת. A index ובטמפ, אז בעצם ברגע שהגדרתי משתנה בפנים, זה התוצאה. התוצאה היא שהערך הזה הופך להיות פרטי. אבל יש מצבים שאנחנו נרצה בעצמנו להגדיר את ההגדרות פרטיות של המשתנים, ולא רק מה שקורה באופן דיפולטיבי. בהקשר הזה יש שלושה קונסטרקטים מאוד מאוד חשובים, אחד נקרא share, private ו-first private, ואנחנו נדבר על כל אחד מהם ומה הוא עושה, נדבר גם על default none. בהקשר הזה דיברנו עליו שהוא גם חלק מה-common core. שלוש פלוס נקרא לזה, אטריביוטים של הגדרות פרטיות לזיכרון. אז בואו נתחיל עם הדוגמה הכי פשוטה והכי מובנת מאליה שאפשר לתת, ללמה צריך privatization. אז אנחנו מסתכלים על הדוגמה הזאת, יש לנו בשלושה מערכים,
ואנחנו פשוט עושים C שווה A ועוד B, שלושה וקטורים, A, B ו-C בגודל M, ואנחנו עושים C שווה A ועוד B. עכשיו, אנחנו זוכרים שבאופן אוטומטי, ל-for, למשתנה הראשון מתחת ל-OpenMP parallel for, הוא תמיד יהיה private, אז I הזה הוא private בהגדרה, נכון? גם את זה למדנו בשיעור השני, לא השלישי. אבל הפור שנמצא פה מתחתיו, הפור הזה, הוא ממש לא, אין עליו שום הגדרות מההגדרות האוטומטיות, ואם אני לא אגיד כאן private ל-J, בפועל השורה הזאת תצא משליטה, כן? החוטים יראו, כולם יראו את J באופן שווה וידרסו אחד את השני. לכן, ההוספה של private J, אפשר גם להוסיף כאן בסוגריים shared private IJ, למרות שלא צריך את ה-I, ה-private J בעצם עוזר לי להימנע מהסיטואציה הזאת, גם בלי להגדיר את J באופן טמפורלי כאן מתחת, ואז להגדיר אותו אין ספור פעמים. למי שכבר שואל, אז למה לא נגדיר אותו כבר בתוך האזור הפרללי וזהו? אבל אם האזור הפרללי הזה קורה כל כך הרבה פעמים, אנחנו כל פעם נגדיר את הערך מחדש, זה יהיה בזבוז גדול. אז כאן בעצם מה קורה? הערך J הזה, יש עותק מקומי לכל אחד מהחוטים, ובאמצעותו אנחנו נחלצים מהסיכון של דריסה של ערכים, וקבלה של תוצאה נכונה. בואו נראה עוד דוגמה. תוכל לחזור על זה? זה לא כזה ברור. אני אסיים עם הדוגמאות ואז. אז בואו נראה עוד דוגמה, כי אני בטוח שאחרי כל הדוגמאות יהיה יותר קל להבין. אז בואו ננסה לשמור כל פעם לסיום המקטע, נפתח לשאלות ואז נתקדם. ואז בואו נראה דוגמה נוספת, משהו שבו יש לנו גם איזושהי בעיה. אז לדוגמה במקרה זה נקרא לפונקציה הזאת wrong, בתוכה יש לנו temp שמוגדר שווה 0, כרגע הוא עדיין מחוץ לקטע המקבילי. אנחנו עושים for במקרה הזה, for גם כן מ-j עד 1000, מ-j שווה 0 עד 1000. ואנחנו עושים temp פלוס שווה ל-j. עכשיו בראש שלנו אנחנו אומרים, רגע, temp צריך להיות 0 כאן, אבל לא, וזה מחדד את הנקודה מהשקף הקודם. ברגע שהגדרתי private ל-temp, נוצר עותק של temp, אבל זה עותק ללא השמה. זה עותק פרטי באותו גודל, אבל אין לו מושג מזה שעשיתי השמה ל-0. הוא פשוט מייצר temp אינטי לכל אחד מהחוטים האלה מאחורי הקלעים. כשאני עושה פה temp פלוס שווה ל-j, זה יכול להיות כל מספר. temp הזה יכול להיות כאן 32, 54, 96. אין לו ערך מוגדר. ולכן הקוד הזה לא עובד. הקוד הזה לא עובד. ההדפסה גם שאנחנו עושים פה ל-temp, גם היא לא טובה. כי בעצם אנחנו מדמיינים שכאן אנחנו נראה את הסכימה הזאת של temp, אבל מחוץ למקטע המקבילי, temp הזה לא נשמר. הוא קורה רק בתוך האזור המקבילי, האזור המקבילי זה רק פה, כן? שימו לב, אין פה סוגר מסולסם. אז טמפ הזה לא נשמר, אז גם הטמפ הוא אפס, כי זה הערך שהיה לנו פה לפני כן, באזור הסדרתי. זאת אומרת, עשינו כאן את כל הטעויות האפשריות ביחס למצב הנכון כאן, כן? כאן אין לנו את הבעיה הזאת. כי J הוא פרטי, הוא עובר השמה לאפס, אנחנו משימים אותו כראוי, ואנחנו גם פתחנו את הסוגריים במקומות הנכונים וכולי, הכל מסודר פה טיפ טופ. ואין לנו גם, אנחנו לא צריכים את J הזה בסוף. כן, אין לנו עניין בלד, אין לנו שום צורך ב-J הזה אחרי שהוא מסיים, הוא רק אינדקס עבורנו. שאלה, זה כבר זמן טוב לשאלה. בדוגמה הראשונה, לא הבנתי למה ה-J פה מתחרבש, בלי הפרייבט. איפה זה יוצר את הבלגן בין הטרדים, בין החוטים? אם אני מגבל לפי I, רק לפי I, כן? אוקיי. ואז אני עובר על J כש-J לא עבר פרובטיזציה. בוא תתאר לי מה לדעתך יקרה. יהיה לנו פה מספר חוטים שירוצו במקביל ועשו את הסכום, אני לא מבין איפה ה-I וה-J פה יכולים להתפקשש בין החוטים. אם החוטים נכנסים לתוך הדבר הזה ולא הגדרתי private של J, זאת אומרת J הוא לא פרטי לכל אחד, אז החוטים עוברים דרך הפור השני, הם עוברים דרך הפור השני גם. אוקיי, ומה הבעיה בזה?
אתה עושה ורבר מבצעים במטריצה. בצורה לא מסודרת את המעבר על J מ-0 ל-J 100, זאת אומרת, יהיה לך השמות ל-J לפי מיליון ערכים שונים. זאת אומרת, תהיה דריסה של הערכים. בעצם ה-J הזה, אתה אומר ש-J הוא גלובלי לכולם. בהגדרה, כן. אוקיי, הבנתי. ואז בגלל שכל אחד בקצב אחר, זה יתבלגן. כן, אולי מה שמבלבל אותך, ואני אני, אני, אני כן אוסיף על זה עוד פעם, אני אחדד את זה שוב. יש יוצא מן הכלל חריג מאוד של אוטומטי של משתנה שבהגדרה נהיה פרייבט, וזה הערך הראשון בפור הראשון, וזה למה עד עכשיו ראינו את ה-I הזה והנחנו שהוא בעצם פרייבט. אבל אם מתחתיו יש עוד דברים, האינדוקס שלהם הוא לא פרייבט, אלא אם כן נאמר אחרת. עכשיו למה, אז תגיד, מה, הם עושים פה OpenMP, הם מנסים לבלבל אותי? אז לא, הם לא, מסיבה פשוטה, כי רוב מוחץ של המצבים נראים ככה. רוב מוחץ של המצבים נראים ככה, אנחנו רואות אותו גם נראה שעוד רוב מוחץ עוד יותר של המצבים, בדבר כזה כבר עושים קולאפסינג לכל הפורים האלה, ומאחדים אותם לפור אחד. אבל לפחות שנבין, שבעצם איפה, מה קורה איפה? אז זה נהיה פרייבט באופן אוטומטי מבלי שבכלל כתבתי, אבל זה לא. ואם הוא לא יוגדר כפרייבט, תהיה לי פה דריסה על ידי החוטים, ולא נקבל את הערכים שרצינו. בוא נראה עוד דוגמה. תודה רבה. שעכשיו גם תעזור לנו להבין עוד יותר, כי הרי פה אמרנו מה? אמרנו שהטמפ הזה חוזר, ופה הוא לא חוזר בעצם. טמפו הוא אפס, כי זה היה הטמפ שהיה לנו כאן לפני כן. התחלנו כאן, עשינו פה הכל לא נכון. התחלנו פה עם הטמפ הזה, חשבנו שהוא קאונטר לפי האפס הזה וזה לא קרה, ואז עשינו פלוס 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 וגם הוא לא יצא, כן? כי הכל קרה רק כאן, כי היה רק עותק פרטי פה. בואו נראה אבל משהו שנקרא first private, אגב יש גם last private אבל משתמשים בו עוד פחות. first private דווקא כן משתמשים בו הרבה מאוד, והוא אומר את הדבר הבא, כשאתה רוצה את הפרייבט הזה, תעשה אותו ככה שאתה, אם יש דיבורים ברקע, לשים לב לעשות השטק. יש לי שאלה על הקודם. סליחה, אז רגע, אז שנייה אני אסיים. ואז אמרתי, אני אפתח עכשיו לשאלות כל רגע שאני מרגיש שאני אסיים נקודה, ואז נעשה שאלות. ואז ברגע שאני צריך להעביר את הערך פנימה, אז יש לי קונסטרקט אחר שנקרא first private. מה ש-first private יעשה פה זה לא רק להעתיק, לא רק לפתוח ערך באותו גודל, אלא גם להעתיק את הערך האחרון שהיה בשורה לפני, זאת אומרת, את הערך האחרון שיש לו, זה לא בשורה לפני, סליחה. את הערך האחרון שיש לו, ואז האינקרמנט הזה שיש לנו כאן, יושם אפס עבור כל אחד ואחד מהחוטים האלה, ולכן אנחנו יכולים להשתמש בו כאן בתור קאונטר. זאת אומרת, בתוך כל אחד ואחד מהם, הוא עושה שווה אפס, ואז עושה את הפלוס פלוס, וזה עובד. יש עוד אחד שנקרא last private, הרבה פחות שימושי, כן, כמעט לא רואים אותו, שמוודא שאם אני צריך את האינקרמנט הזה מאיזושהי סיבה אחרי שסיימתי את המקטע הזה, נגיד פה, הייתי רוצה שהטמפ האחרון שייצא הוא זה שיודפס, אז יש גם דבר כזה שנקרא last private, והוא מוודא את החלק הזה. אז בואו נסיים ונעשה לעצמנו סיכום של מה משותף, מה לא משותף ביחס לפרגמה מסוימת, זה מכיל את הסיכום של כל הרעיון הזה של פרייבט. אז תעקבו. אנחנו צריכים לצאת להפסקה, אבל בוא נעשה את זה מהר, את שתי הנקודות האלה. אז בוא נסתכל על שתי אפשרויות האלה, יש לנו פה private ו-first private, שלושה משתנים, A, B ו-C כולם שווים ל-1, ונתקלנו בפרגמה OMP parallel, private B, first private C. אז השאלות שאנחנו שואלים הם, מה קורה בכל region ומה רואים לפני ואחרי כל region. אז בוא נתחיל לענות לעצמנו, ומי שידע את הדבר הזה ידע את הכל. אז A הוא shared by all threads equal 1. מעולה, למה? A בכלל לא התייחסתי אליו פה, ולכן בהגדרה הוא משותף. אני עונה בדיוק לשאלה שנשאלה מקודם. B ו-C הוגדרו אליהם הגדרות פרטיות, ולכן הם בהגדרה משותפים, הם פרטיים לכל חוט, אבל הם פרטיים בצורה אחרת. Private לא יעתיק את אחד, ולכן הערך הפנימי שלו כאן הוא לא מוגדר, ו-C כן יהיה שווה לאחד בפירסט פרייבט, כי הוא מעתיק גם את הערך האחרון שהיה. לאחר המקטע המקבילי, B ו-C הם חוזרים חזרה, לא משנה מה עשיתי איתם כאן, אני יכול לשים אותם שווה 8, שווה 9, שווה 10, לא משנה, חוזרים לערך המקורי שלהם שהיה של אחד, כי זה היה בעותק מה שקרה פה, לא במקור, ו-A
שהיה לנו לפני כן הוא או אחד או איזשהו ערך אחר לפי מה ששינינו כאן. כי הוא תמיד היה משותף, הוא היה משותף לפני, והוא משותף במהלך, והוא משותף אחרי. אני גם מוסיף לכם, סתם שיהיה לכם בראש, last private היה מייצר מצב, נגיד שאם פה שיניתי את C, אז הייתי יכול להגדיר שכשאני יוצא, של-C יהיה איזשהו ערך אחר, אבל פחות משתמשים בזה. לסיום, סיום אחרון של החלק של הנקודה הזאת, שקף אחד לפני הסיום של הנקודה, נדבר על default none. default none זה מין פרקטיקה נהדרת, כשמתחילים ללמוד על הגדרות פרטיות של משתנים, שאם אתם כותבים פשוט את המילים, מילות הקסם האלה, default none, בתוך כל parallel for שלכם, כשאתם תנסו להריץ, לקמפל, סליחה, אתם תראו מיד שהוא יגיד לכם, חסרות לכם הגדרות פרטיות למשתנים מסוימים בסקופ. מה זאת אומרת? הדיפולט נאן, מה הוא עושה? בזמן קומפילציה, הקומפיילר הרי רואה את כל המשתנים שנמצאים בתוך הסקופ. הוא בודק מה הגדרות פרטיות שלהם. האם הם shared, האם הם private, האם הם whatever. הוא מסתכל כאן ואז הולך ומסתכל על כל מה שמגיע אחריו, והוא אומר, אוקיי, אז פה הוא הוגדר reduction על x. reduction, כמו שאמרנו, זה גם הגדרת פרטיות כלשהי. אז מוגדר עליו, אבל לא מוגדר לי כאן על משתנים אחרים שכן היה צריך להיות מוגדר עליהם, לדוגמה J ו-Y. אז הוא יגיד לך, תכתוב להם הגדרת פרטיות, לאו דווקא תצריך, יכול להיות שאנחנו רוצים שהם יהיו shared או משהו, אבל זה מין פרקטיקה שעוזרת לנו לדעת שאנחנו כאילו יכולים, אנחנו צריכים לכתוב את כל הגדרות הפרטיות, או אנחנו שמים לב לפחות לאיזה משתנים צריך שתהיה הגדרת פרטיות אחרת, כלשהי. זה לא משפיע במאום על הביצועים, זה לא משפיע על כלום בעצם, זה משפיע רק על דבר אחד. הקומפיילר לא ייתן לנו לסיים לקמפל אם לא הגדרנו את כל הגדרות המשתנים כמו שצריך. אוקיי? אז זה מין פרקטיקה תכנותית, זה כמו דיבאגינג עצמי. כן? אם לא נכתוב הגדרות פרטיות, הקומפיילר יגיד ביג נו נו. וזהו, אני משחרר אתכם עכשיו להפסקה. אוקיי, שלום לכולם, אנחנו ממשיכים. אז אחרי שדיברנו על Data Environment, אני רוצה להרחיב קצת יותר על ה-Memory Model. אוקיי. ב-Memory Model, סיימנו עם החלק של Data Environment, ואנחנו עוברים ל-Memory Model. מאוד קרוב, אבל נקודה קצת שונה. אוקיי. ב-Memory Model אנחנו מזכירים, דיברנו על זה שבעצם יש לנו את מה שנקרא Relaxed Consistency, Relaxed Consistency אומר שבעצם על מנת לאפשר עבודה במקביל של דאטות על ליבות שונות, עם חוטים שונים, אנחנו מאפשרים לערכים לחיות במקביל, לערכים למשתנים, לחיות במקביל גם לשלב קצר יחסית, גם בלי שהם עברו... גם בלי שהם עברו עדכון ברמת הדירה. זאת אומרת, הרצון שלנו הוא שכמובן כל הערכים יהיו מסונכרנים, אבל יש נקודות בתוך המקטעים המקבילים שהם לא מסונכרנים, כן? עד שאנחנו מסיימים ואז עושים ברר ומסנכרנים את הכל. וזה פיצ'ר, זה לא בג. פה בדוגמה הזאת אנחנו רואים שהערך הזה של גמא הזה יכול לחיות בכל הנקודות שמצוינות כאן, במקביל. אבל, וזה אבל גדול, הרבה מאוד פעמים אנחנו נזקקים באופן אקטיבי להתקן את הערך הזה של גמא לכל הערכים במכה אחת. הדבר הזה, האופרציה שעושה את זה, שאגב כבר עובדת מאחורי הקלעים בהמון נקודות שדיברנו עליהם עד עכשיו, נקראת פלאש. הפעולה הזאת היא, או strong flash, הפלאש הזה בעצם בא לטפל בסוגיה של ה-relaxed consistency, שיש נקודות שבהם הערכים האלה לא, משכתי ערך כלשהו מהרם, חוטים שונים מטפלים בו, אצל כל אחד יש תמונה אחרת, אבל באיזושהי נקודה אני צריך להמשיך בחישוב, ואני צריך לייצר תמונה קוהרנטית. אז פלאש קורה בהרבה נקודות מאחורי הקלעים, בעבודה עם OpenMP, אבל גם ניתן לקרוא לו באופן אקטיבי בעצמנו. מה זה בעצם אומר? זה אומר, שאם נסתכל על הדוגמה הבאה, דוגמה מאוד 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 פשוטה, אז יש לנו פה משתנה A, עשיתי איזשהו compute ושמתי אותו ב-A, ואני עכשיו רוצה לוודא
אין פה אפילו חוטים בשלב הזה, אבל בסדר. אני רוצה לוודא שכל החוטים יראו את העבודה בצורה, יראו את הערך הזה בצורה זהה. אני יכול לקרוא לפקודה OMP flash של A. מה שיקרה, אני מנסה לדמיין את זה ביחס לתמונה הזאת, המערכת תוודא שהערכים מפה, כל הנקודות האלה כאילו ירדו, flash, כמו flash in the toilet, כולם ירדו והגיעו לכאן וסונכרנו בהתאם. אין לי עכשיו תמונה relaxed consistency, המודל, המערכת נמצאת בקונסיסטנסי מלא. סיימתי עם המקטע המקבילי כאילו, כאילו, כן? למרות שזה לא פונקציית סיכון. זאת לא פונקציה זיכרון. פלאש כל מה שיוצא זה רק לשטוף את התמונה. החוטים עדיין יכולים לחיות במקביל, וזה לא סותר. זה גם משהו שמתבלבלים איתו המון. הביג דיל, עכשיו תגידו למה בכלל אני מספר לכם על הפלאש הזה. רוב הסיכויים אגב שאתם בכלל לא תיגעו בדבר הזה. אין סיבה הגיונית שאתם תכתבו את הפלאש הזה. אבל למה אני מספר לכם על זה? מספר לכם על זה כי הרבה מאוד פעמים הקומפיילר, אחד מה... דברים הטובים בקומפיילר, זה שהוא מסדר כל הזמן את הקוד לפי מה שמייצר הזרמה של דאטה ואינסטרקשנים בצורה מהירה יותר למעבד. זה הפיצ'ר, זה מה שעושים מאחורי הקלעים, לכן כל הקומפיילרים האלה הם נכסים של הארגונים שלהם. ואם יש משהו שכן מונע מהקומפיילר לעשות את התזוזות האלה מאחורי הקלעים, זה barrier ו-flash. barriers ו-flash הם כאילו כמו מנקודות, שמונעות, אומרות לקומפיילר, אתה יכול לסדר עד פה. כשיגיע הבריאר, תמשיך לעשות איזה סידור שבא לך מאחורי הקלעים ולאפטם את הקוד או מה שזה לא יהיה. כנ"ל עם פלאשים. למה? כי זה בעצם אומר שאנחנו ביקשנו תמונה סדורה של המציאות שקורית מאחורי הקלעים. הדבר הזה נכון, לדוגמה, בסיום של הרבה נקודות, סיום מקטע של OpenMP, יעשה פלאש, בריאר שאנחנו כבר יודעים איפה הם נמצאים. עכשיו, ההמלצה היא הנה, וזה הוורנינג שאני נותן לכם פה. אם מצאתם את עצמכם באיזושהי נקודה שאתם בכלל מדמיינים שאתם צריכים לעשות פלאש, אל תעשו את זה. כן? אנחנו נגד הפעולה הזאת ונגד הפקודה הזאת. אבל למי שלא מסתדר בראש שיש, הבריאר הוא בעצם סינכרון בין חוטים. אבל באיזושהי נקודה אנחנו גם זקוקים לסינכרון גם ברמת הדאטה, אם אנחנו נמצאים במודל של רילקס קונסטנטי. אם למישהו במקרה השאלה הזאת היא צפה בראש ברקע, והוא אמר לעצמו, אוקיי, אולי סינכרנו עד עכשיו בין החוטים, אבל לא סינכרנו את הדאטה ביחס החוטים, אז זה מה שהפנס או הפלאש האלה עושים. זה מה שקורה מאחורי הקלעים, וזה עושה את זה עבורנו. אתם עצמכם לא להשתמש בזה, זה ברמה שמחקתי אפילו את הדוגמה שהייתה אמורה להיות פה, כדי שלא תתבלבלו מזה. אז זה רק ככה לסגור לכם פינה, שיש לנו גם thread consistency, ויש לנו גם data consistency, ואנחנו, או ראייה כלשהי נקייה של המציאות, הברר עושה לי את זה בין חוטים, והפלאש עושה לי את זה ברמת הדאטה, לכל החוטים. זהו, זה בנוגע לנקודה הזו. עכשיו... זה לא אותו דבר עם הדאטה מסונכן וה... לסנכרן חוטים ולסנכרן דאטה זה לא אותו דבר. לסנכרן חוט זה אומר כל החוטים תגיעו לפה, אל תעשו שום דבר אחרי זה. זה נקודה, זה משהו אחד. ולסנכרן משתנה, להגיד המשתנה הזה, בנקודה הזאת, כל מי שנוגע בו יעשה עכשיו פלאש שלו למטה. שני דברים שונים לגמרי. ממש, כאילו. זה אחד בראי המשתנה, בראי הדאטה, ואחד בראי החוטים. שני דברים מאוד שונים, מאוד. אבל, ואני גם לא דורש שכם להשתמש בדבר הזה, אבל פשוט תזכרו את זה, כן? זאת אומרת, איך, בעצם איך יכול להיות שאתם נמצאים בתוך קטע מקבילי, כל חוט עושה מה שהוא רוצה לעצמו, אז מה, אז המערכת הפעלה לא נזעקת על הדבר הזה? איך זה יכול להיות? אז זה פשוט הסבר כדי שיהיה לכם אותו ברקע, אני מקווה שזה מקל ולא מקשה. טוב, אנחנו עכשיו מתקדמים לשתי נקודות נוספות, עדיין אנחנו נמצאים באותו בול פארק של work sharing, סינכרון, כל הנקודות האלה, זה מה שבעיקר אנחנו עוסקים בו, העמקה ביחס לשיעור הקודם בעצם. בואו נדבר עוד פעם על work sharing. אוקיי, אז דיברנו על הנקודה הזאת של ה-I private, ושאלתם הרבה על זה לפני כן, אז אני כבר מדלג על זה, למה ה-I הזה הוא באופן אוטומטי נהיה private, ודיברנו על scheduling של static ודינמי, נכון? אלה הסקיידולינג שדיברנו עליהם. אבל בפועל יש עוד סוגים של סקיידולינג. יש, ובואו נרחיב קצת יותר על הסקיידולינג.
סקייג'ולינג סטטי, אמרנו, לוקחים את כמות האיטרציות בזמן קומפילציה, מחלקים, נותנים חתיכה לכל חוט, בהצלחה. דינמי, באופן ציקלי, מחלקים בגודל הצ'אנק שאנחנו נותנים, מחלקים לחוטים, ככה שכל החוטים יהיו ביזי כל הזמן. אבל יש עוד שלוש אפשרויות, שלוש אפשרויות מעניינות, כמעט, אני לא משתמש בהם כמעט אף פעם, רנטיים אבל כן יכול להיות מאוד שימושי לכם. גיידד, זה איזשהו תת מקרה של דיינמיק, שבעצם מה שהוא עושה, הוא בעצמו מנסה ערכים שונים של צ'אנק סייז, עד שמוצא את האחד שעובד בצורה אוטומטית, זה כאילו כמו ממש עושה לכם אוטומציה של הדיינמיק. מה שאני לא אוהב בו זה שהרבה פעמים אני כבר יודע מה הדינמי, מה הערך צריך להיות, כי כבר הרצתי את זה מספיק פעמים, אני כבר יודע מה הערך צריך להיות, אז אני לא רוצה שכל פעם הוא יעשה לי גיידד כזה, כי יש לדבר הזה בפני עצמו תקורה. רנטיים זה כן באמת שימושי, אם לדוגמה אנחנו רוצים, קיבלתם תרגיל, ובתרגיל אומרים לכם, תנסו טכניקות שונות של סקדג'ולינג, אז מה, עכשיו כל פעם תיכנסו לקוד ותחליפו את כל מקום שכתוב סקדג'ול כזה בסקדג'ול כזה? לא, אפשר לכתוב סקדג'ול רנטיים ולהעביר למשתנה סביבה מבחוץ לקוד, כן? אקספורט של המשתנה הזה ולשים לתוכו את הערך הרצוי, דינמי, גיידד, סטטיק, whatever, וזה יעשה את זה עבורכם בזמן ריצה. אוטו, זה בכלל משהו שאני לא ממליץ עליו, אבל זה קיים, שתדעו. סקדג'ולינג אוטו בעצם אומר, סוג של תעשה רגרסיה ליניארית מאחורה, ותראה מי מהם, איזה אחת מהגישות הכי עדיפה, ותבחר אותה. זה אירוע שהכניסו אותו, אבל לא משתמשים בו הרבה. בואי נסתכל על מתי להשתמש בכל אחד. חלק כבר דיברנו, חלק, אבל עכשיו אנחנו מרחיבים. אז אמרנו סטטיק, אמרנו predetermined and predictable by the programmer. Dynamic unpredictable, highly variable work per iteration. Guided special case of dynamic to reduce scheduling overhead. ואוטו, when the runtime can learn from previous execution of the same loop, זה פשוט רגרסיה ליניארית. בסדר? זה הרחבת הידע, זה revisiting. עוד נקודה קצת לפני שנעבור לעוד נושא, שיהיה לנו החותמת של השיעור, אני ככה עושה לכם השלמות לנקודות מקודם, זה העניין הזה של קולאפס. אמרתי את זה, מישהו דיבר על משהו בהקשר של זה בהתחלה, ועכשיו אני נותן על זה, אמרתי שאני אדבר על קולאפסים. אוקיי, קולאפס, זה דווקא קונסטרקט חשוב ומעניין. בעצם, תחשבו שהרבה מאוד פעמים, נכון, אנחנו מכירים את הפארלל פור הקלאסי הזה, נכון? היה לנו פרייבט ג'יי מקודם, ושאלנו מיליון שאלות על הפרייבט ג'יי הזה, אבל הרבה מאוד פעמים יש לנו מעברי, נגיד מעברים על מטריצות, אז זה פור על פור על פור על פור על פור, כן? בגודל N, M, K, J, D, Z, בסדר? והמעברי איתרציות הם בעיקר בשבילנו, כדי שאנחנו נוכל כאילו לוגית בראש, לדמיין איך אנחנו עושים את המעבר על הדאטה. אבל מבחינת המעבר על הדאטה במחשב, מאחורי הקלעים, כל האינדוקסים האלה הם מבלבלים. למה? כי הרי אמרנו שהחלוקה של האיטרציות היא קורית כאן, היא קורית לפי הלולאה החיצונית. אם הייתי שם פה עכשיו נגיד סקדג'ול סטטיק, הוא מחלק את כל העבודה החיצונית לפי הדבר הזה. ואז לא משנה מה יש פה, יכול להיות פה כל מיני דברים, עוד פעם פור כזה ועוד פור ועוד פור ועוד פור, וזה נהיה פחות ופחות פרדיקטיבילי. מה שקולאפס בעצם יכול לאפשר לי, זה איזה מין משהו מגניב מאוד, שהוא לוקח, הוא עושה פיוז'ן מאחורי הקלעים לשני הפורים האלה, לפור אחד, תנסו לדמיין פור שפשוט רץ מ-I עד NM, במקום I עד N ו-J עד M, ואז מה שאנחנו מקבלים, זה בעצם, ככל שאנחנו יכולים לחלק טוב לפי הלולאה החיצונית, אנחנו מקבלים בעצם load balancing מעולה כלפי מטה. עכשיו, תגידו, רגע, גל, אז איך אני יודע מתי להשתמש, מתי לא להשתמש, איך אני אצפה את הזה? מאוד מאוד פשוט. מנסים עם ומנסים בלי. אם אנחנו רואים כמובן מצבים שמאוד ברור שצריך לשים, אז מיד שמים. אפשר גם לשלוט אותם. אנחנו רוצים להגיד מה העומק של הדבר הזה. נגיד, ויש פה חמישה פורים, אבל החלוקת עבודה קורית רק באופן אמיתי, קורית רק בשני הפורים הראשונים. אז עושים קולאפס שתיים. שתיים יעשה לשני הראשונות. אם יהיה פה עוד פור, for k עד j קטן מ-p, וגם n, m ו-p, הם כולם מעברים על מטריצה כזאת תלת ממדית, אז היינו עושים קולאפס 3. זה גם אופציה. אתה יכול לחזור למה זה עוזר כל כך כאילו לעשות את הקולאפס הזה? אמרת שהאינדקסולוגיה במחשב מפריעה לו? כי הרי במחשב זה אמור להיות... אנחנו מחלקים את העבודה.
רק לפי הפור החיצוני, נכון? דיברנו עכשיו שעה על חלוקת העבודה, אבל דיברנו עליה רק לפי הפור החיצוני. כן. עכשיו, אם חילקתי לפי הפור החיצוני, אבל יש עוד חלוקת עבודה מתחת, יש עוד פורים שמחכים לי מתחת. אז מה קורה? בעצם עשיתי חלוקת עבודה רק ברמה אחת. רק ברמה החיצונית. ואז יש לי עוד המון ברנצ'ינג מתחת. איך אני יכול להתגבר על... איך אני יכול לייצר חלוקת עבודה יותר טובה? אם אני אמזג את הפורים האלה יחד, אני אמזג אותם לצורה אחת, ככה המעברי דאטה יהיו יותר הגיוניים. כאילו, אם צריך אני ארחיב על זה, אבל לי זה נתפס אוטומטית. הבנתי, אבל אני, כאילו, נגיד... אני אתן עוד הרחבה, נראה שזה יתפס. נגיד, ומתחת היה לי כל מיני וריאציות מתחת לפור שם, מתחת. כל מיני עוד פורים, כל מיני עוד שישה פורים ברצף, אוקיי? השלושה הפורים העליונים, הם עוברים, סליחה, יש לי פה מטריצה תלת ומדית, אוקיי? ואני עובר עליה. כל המטרה שלי בחיים היא רק לעבור עליה. לפי אינדקסים IJK. ואחר כך יש לי עוד שלושה פורים, אבל הפורים האלה לא קשורים, הם עושים משהו אחר לגמרי. אז אם המטרה שלי הייתה לעבור על המטריצה, האם הייתי יכול לחלק עכשיו את המעברים האלה? אני יכול לחלק את המעברים האלה רק לפי הפור החיצוני, זאת אומרת רק לפי האינדקס I, אבל זה גם יהיה בהתאם, זה יהיה מין חלוקות כאלה. במקום זה אני יכול להסתכל על זה כמטריצה, לפי כל האינדקסים של IJK, לעשות קולאפס 3, ולהגיד לו, עכשיו אתה מתייחס לזה כאילו כתבתי 4 int IJK או I חדש כזה, קטן מ-N כפול M כפול K. בעצם לקחתי את הגוף התלת-ממדי והפכתי אותו למערך חד-ממדי. אולי זה הדרך הכי טובה להסביר את זה. אולי עזרת לי, כי זה נראה לי דרך מאוד טובה להסביר את זה. בפועל הקולפסין אומר שאם בפועל מעבר הנתונים מתחת אליו נראה כמו, היה יכול להיראות בצורה חד-ממדית, אז כדאי להתייחס אליו בצורה חד-ממדית. זאת אומרת, אם במקור אנחנו מכירים רק פור שעובר על מערך חד-ממדי כלשהו, אחר כך יש לי מערך דו-ממדי ואני גם עושה עליו מעבר, והייתי יכול אבל לייצג אותו בצורה חד-ממדית, אז היה לי גם הרבה יותר קל להבין איך אני מחלק אותו, נכון? לחוטים. זה מה שהקולאפס עושה. הקולאפס בראש שלנו מתמיר את המעבר ממעבר דו-תלת ארבע-ממדי למעבר חד-ממדי, שאז הרבה יותר קל לחלק אותו לחוטים. פשוט מחלקים אותו כמו פרוסות. הגיוני? זה הגיוני, כל הפעולה של המעבר ממערך נגיד תלת ממדי לאחד ממדי הוא הגיוני, אבל אני לא מבין מבחינת, בסוף אני מדבר, כשאני מדבר על זמן ריצה, אני מדבר על מספר פעולות, מספר פעולות הוא אותו מספר, אז איך זה... לא, זה אותו מספר, השאלה רק איך מחלקים. המספר פעולות לא משתנה כאן. כאילו לנו לעשות את זה ככה, אתה אומר. המספר פעולות, מספר האיטרציות הוא זהה לחלוטין, הקולאפס רק מכפיל, אנחנו פשוט עוברים על, מה, על משהו חד-ממדי כרגע, במקום לעבור על משהו דו, תלת, ארבע, שש ממדי או משהו כזה. זה כאילו פשוט יותר משהו... הרבה יותר קשה להבין איך לחלק אותו, כי הוא לא מתחלק רק לפי האינדקס I, הוא מתחלק לפי עוד ממדים. כן. אז זה ההסבר. עכשיו, באמת, כל פעם שאתם נתקלים במשהו כזה, פשוט לנסות עם קולאפס, לנסות בלי קולאפס ולראות מה קורה. אגב, לפעמים גם קולאפס יכול לשבור את הקודים, זה לא לפי הממדים, אבל רואים מה קורה. אז זה על קולאפסים. טוב, זו דוגמה לא חשובה, אני מתקדם. כי גם זמננו עוזל. אוקיי, אני רוצה להרחיב עוד קצת על סינכרון, והשיעור הזה נסיים לדבר על סינכרונים, ובהמשך הדרך נדבר כבר על הממורי, על ה-non-uniform memory models וכל הדברים האלה, אני רוצה אבל לסיים עם סינכרון. אז מה כיסינו בסוגיות הסינכרון עד כה? אנחנו ראיתם את השקף הזה כמה וכמה פעמים, אבל מה שהוא עוזר לנו לסגור שטחים. קריטיקל ובריאר כבר ראינו, ופלאש ראינו, שמענו על זה, אורדרד לא מעניין אותנו כרגע, אבל אטומיק ולוקס אני כן רוצה לדבר איתכם עליהם. כן, אטומיק ולוקס זה דבר חשוב. אוקיי, אטומי, כולם עשינו מערכות הפעלה, מה אטומי יעשה? יוודא שיש לי השמה אטומית של ערך מסוים לערך אחרת, או פעולה אטומית, לאו דווקא השמה. כאילו, זה כמעט תמיד השמה, רק הדבר הזה יתבצע בצורה אטומית, זה מתייחס למשתנה, ככה ששום דבר אחר לא יקרה בין לבין. לדוגמה מהמקרה הזה, אז יש לנו פה OpenMP Parallel, עם משתנה B, ו-B עושה איזושהי פונקציה, ו-B הוא הערך שלו מושם מאיזושהי פונקציה,
ואנחנו מחשבים חישוב מ-B, ואנחנו רוצים לשים אותו לתוך ה-X הזה פלוס שווה. הדברים האלה, ננסה לדמיין בגלל שהחוטים עובדים במקביל, אבל גם הם עובדים, לא רק במקביל, הם עובדים סימולטנית, אז יכול, תנסו לדמיין ברקע, שיכול לקרות מקרה, ששני חוטים שעובדו במקביל, עושים באותו רגע, טבעה למשתנה X, ובפועל עושים באותו רגע את הפעולה הזאת, ובעצם דורסים אחד את השני. אז זה משהו שאנחנו רוצים למנוע. מה OMP אטומיק אומר? אומר את הפעולה הזאת, אתה תבצע בצורה אטומית. אתה תבצע את כולה, ושום, אף אחד לא יכול להיכנס לי פה באמצע. באמצע הפעולה הזאת. ממש כמו שלמדנו בשיעור ראשון, נראה לי, במבנה המחשב או במערכות הפעלה או מה שזה לא יהיה. הנה דרך קצת יותר ברורה לעשות את זה, כדי שזה יהיה יותר ברור. בגלל שאטומיק מגן רק על ה-read וה-updates, והוא לא מגן על big ugly, אז עדיף לכתוב את זה ככה, זאת אומרת לעשות b שווה do it, temp שווה big ugly, ואז לעשות את ההשמה ל-x, x פלוס שווה temp. עכשיו יש חוקים לעניין הזה של אטומיות. שאיך אני מוודא שאנשים לא נכנסים לי באמצע, כי פעולה אטומית זה אירוע מאוד מיוחד בתוך המחשב, כן? פעולה שאני מוודא שאף אחד לא נכנס לי בתוכה באמצע. אז יש איזה חוקים לאיך עושים אטומי. זה לא כל דבר יכול, אני לא יכול לעשות אטומי על מקטע. אטומי על מקטע כבר נעשה אותו קריטיקל. זה לא על מקטע של קוד. זה על השמה, על אקספרשן מסוים שאני רוצה שלוודא שהוא קורה בצורה אטומי. אז בעיקרון, אטומי יקרה ל-read, write, update ו-capture בצורות הבאות. יש אטומיק, אנחנו יכולים להגן על שני הצדדים, אנחנו יכולים לעשות אטומיק ריד, אטומיק רייט, כמו בצד שמאל, אני מוודא שבאמת אני קורא את הערך כמו שצריך, פה אני מוודא שאני משים את הערך כמו שצריך, אני יכול לעשות אטומיק אפדייט, אני יכול להגן על פעולות מאוד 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 ספורות, כמו פלוס פלוס, מינוס מינוס, כל מיני פעולות בינאריות, כפולות, חיבורים, דברים מאוד בסיסיים, אני יכול להגן עליהם, כי זה קורה ברמת הכי למטה שיכול להיות במערכת ההפעלה, אז אלה אסופת פעולות שאפשר להגן עליהן, אפשר לעשות גם במקטעים, כן? אבל זה מקטעים מאוד מאוד structured, לדוגמה פלוס פלוס נקודה פסיק שווה v שווה x, כל אחד מהצורות האלה יכול גם כן, זה נקרא structured block atomic, שרק הצורות האלה יכולות להיות בצורה אטומית. זה רלוונטי? לפעמים יש איזה חשיבות, לפעמים יש איזה חשיבות, לפעמים אנחנו רוצים לוודא שאנחנו מגינים רק על ערך אחד. בוא נשאל את עצמנו מתי, מתי אנחנו רוצים דבר כזה, לדוגמה שאין לנו עניין לסנכרן בין החוטים, אלא אנחנו רוצים רק להגן על ערך מסוים, אין לי בעיה עם זה שהקוד הוא לא מקבילי, שיהיה באמת קונקורנט כמה שהוא רוצה, כן, שהחוטים יעבדו סימולטנית איך שהם רוצים ביניהם, אני לא יודע מה הסדר ביניהם ולא כלום, אני רק רוצה לוודא שכשהם נוגעים בערך מסוים אף אחד לא נכנס באמצע, אז זה מה שאטומיק מאפשר לי. בהקשר הזה, מבחינת העלויות שלו, הוא הנמוך ביותר. כי הוא מתייחס לאירוע מאוד נקודתי בתוך החלק המקבילי, והוא מקטין למינימום את הנגיעה שלו בסנכרון בין שאר החוטים, או בנגיעות בדאטה אחר. הייתה זו שאלה ברקע? כן, הייתה. אני ניסיתי להבין אם זה לשארד, אם זה לפרמטרים שהם שארד רלוונטי? זה רלוונטי לכל פרמטר. ולפרייבט אני לא אצטרך את זה מן הסתם. זה, כן, נכון, את לא תצטרכי את זה, נכון. זה לוק בעצם. זה לוק ברמת זה לוק ברמת המשתנה, זה יותר טוב מלוק. אני עוד שנייה הרי את לוק, ואז אנחנו נבחין בהבדלים. Okay. הנה בדיוק לוק מגיע, הנה לוק. אז אנחנו רואים פה האטומיות, אנחנו נגיד את זה שוב כדי שזה ייסגר לנו לפני שנדבר על לוק, אז האטומיות מוודאת שאף אחד לא נכנס לי בתוך הפעולה הזאת שביצעתי. אני יכול לכתוב את הפעולה הזאת גם בתוך מקטע מקבילי בלי שום סינכרון בין החוטים, ולהיות בטוח שכשהחוט עשה את הפעולה הזאת, הוא עשה אותה בשלמותה ואף אחד לא יפריע לי בתוכה. בוא נדבר על לוק, מה לוק עושה. A lock implies a memory fence, a flash of all thread visible variables. נזכור גם את הנקודה הזאת, כי דיברנו על פלאשינג מקודם. מה בעצם לוק עושה? לוק נועל משאב. הוא מגדיר גם את היחס על הנעילה של המשאב הזה. יש לנו כמה פונקציות שעושות את זה. init, set, unset, test, destroy. זאת אומרת, אנחנו מגדירים מנעול, והמנעול הזה הוא קצת יותר כללי ביחס למה שתיארנו מקודם.
זאת אומרת, נתעלם שנייה מהנסטד, היכולות כאן הן קצת יותר כלליות, הן פחות במערכת הפעלה, יותר ברמת התוכנה. אני מגדיר ערך מסוים שאני מגדיר אותו כמנעול, ואז אני יכול לעשות פעולות יותר נרחבות. בואו נסתכל על הדבר הבא. לדוגמה, בקוד הזה, מה שאנחנו רוצים לעשות, זה לספור את הזוגיים והאי זוגיים ביחס למערך מסוים. בסדר? איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מייצרים מנעולים, מנעול לעוד, מנעול לאיבן. אלה שני המנעולים שיש לנו פה. אוקיי? אנחנו עושים init lock ומגדירים אותם. ואז, בתוך הקטע המקבילי, pragma home, parallel, for, private, shared, מה שזה לא יהיה, אנחנו עוברים על ה-for. בתוך ה-for ix שווה ל-int xi, הם עושים פה סתם טרנקציה ל-int. בפועל היה צריך לכתוב פה ix, אני לא יודע מה זה כתוב ככה. תדמיינו שכתוב פה ix, בסדר? אם הערך הזה הוא זוגי, אז מה אני עושה? מפעיל את המנעול ומבצע פלוס פלוס ל-even. סליחה, אם הוא... כן, נכון? כן, עושה פלוס פלוס ל-even. עכשיו אתם כבר שמים לב שהיית יכול לעשות פה עוד שורה ועוד שורה ועוד שורה. זה לאו דווקא... זה לא כמו באטומיק, שהייתי מאוד מאוד מוגדר על מה ניתן ואיך ניתן לעשות, ברמת המשתנה הבודד כמעט. פה אני מגדיר אזור, ופשוט העברתי את האחריות למנעול. זאת אומרת, זה אירוע תכנותי יותר מאשר אירוע שנתמך על ידי מערכת ההפעלה. אחרת, אם זה עוד, תעשה פלוס פלוס לעוד, ובסוף תשחרר את המנעולים. זה דוגמה מאוד פשוטה, אבל שמסבירה את ההבדל. כאן היינו יכולים להגיד לו, תעשה גם פלוס פלוס לזה, ותעשה עוד משהו, ותלך לעוד משהו, ואז תשחרר את המנעול. כשבאטומיק אנחנו לא יכולים. אפשר רגע השאלה? כן. שמנו את שני הקאונטרים האלה בשארד, זה חשוב פה שהם יהיו בשארד? הרי אם לא היית שם אותם בשארד, הם בשארד, לא, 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 בשביל הדוגמה עשו את זה. זה כדי להדגיש... סתם פשוט כי קפץ לי בעין שזה לא כזה חשוב. כן, זה חריג מאוד, אתה צודק לגמרי. זה חריג מאוד, באמת חריג. גם לי זה קפץ בעין. אוקיי, זה, מחקתי את האקסס הזה, בואו נדבר שנייה אחת על... לא, לא. כן, האקסס הזה זה חשוב. אוקיי. אז בואו ננסה להבין איפה ומתי אנחנו יכולים להשתמש במנעולים בצורה שגם מניבה לנו ביצועים, אוקיי? ואז אנחנו נעשה גם סוג של אחורה פנה, אבל תזכרו את זה, בסדר? כדי שאנחנו נלמד איך המנעול הוא אלמנט חשוב עבורנו. בקבצים שמלווים את השיעור, יש לכם גם את omp-core.com, יש לכם, אני מזכיר, הראיתי את זה בשיעור הראשון, יש לכם גם את כל התרגילונים שאנחנו רואים פה, אתם יכולים לראות שם את הקובץ שנקרא hist.c. אז יש שם איזושהי דוגמה שהמטרה שלה היא מה? לג'נרט איזשהו array עם הרבה ערכים רנדומיים, ואנחנו רוצים לעשות counter לערכים האלה באמצעות היסטוגרמה, זאת אומרת לייצר היסטוגרמה פשוט. ואיך אנחנו עושים את הדבר הזה? בואו נסתכל שנייה על הקוד. אז הרעיון שם הוא ש... יש לי היסטוגרמה, ההיסטוגרמה היא לפי הערך שג'ונרט, נגיד ה-value כלשהו שיש לי, ואני עושה פלוס פלוס באותה נקודה, אז בעצם מה קיבלתי? יש לי אסופה של בינים, של ההיסטוגרמה, הגרלתי ערך, הערך הזה עכשיו נמצא בתוך המערך XI, אני ניגש נגיד הערך הזה הוא 33, אני עושה ב-33 פלוס 1, הערך הבא הוא 66, אני עושה ב-66 פלוס 1, הערך הבא הוא 12, ו-12 אני עושה פלוס 1, ככה אני בעצם מצליח לקבל היסטוגרמה של כמות ה-occurrences שהיו בתוך המערך. עכשיו, אני חושב שכבר ראינו את זה, איך פתרנו את הבעיה של הפלוס פלוס הזה בקודם? עשינו פעולה מאוד פשוטה שגם אמרתם לי מיד שהיא הייתה נוראית, ואני גם אמרתי לכם שאתם צודקים. עשינו קריטיקל, רצינו למגבל את הפעולה הזאת, הבנו שאם יש לנו את ההיסטוגרם הזה, והוא נוגע בערך הזה, ב-i-val הזה, אז הקריטיקל יגיד כל חוט עכשיו יבוא ויעשה את זה אחד אחרי השני, בפועל הבנו את הנקודה הזאת סריאליזציה. זאת אומרת, קל לכתוב את זה, זה אכן נכון, אבל מה שבפועל זה עושה, זה פשוט הופך את הקוד הזה לסריאלי. כן?
זאת אומרת, למרות שהקוד על פניו מקבילי, אם כל פעם שצריך לגשת לעדכון של ההיסט, אני שם קריטיקל, כמו שלמדנו לפני שיעור שניים, אז זה לא טוב. מה כן ניתן לעשות? עכשיו אנחנו נעשה את זה בצורה אחרת. אנחנו נעשה את זה הפעם עם מנעולים. עכשיו נראה מה המנעול ייתן לי ביחס לקריטיקל. ואז אתם תגידו גם, הנה זה יופי, אפשר היה להשתמש עם מנעול. אז מה ניתן לעשות עם מנעול? אנחנו יכולים בהקשר הזה לכתוב, לייצר מנעולים בעצם לכל אחד ואחד מהערכים בהיסטוגרמה. זאת אומרת, יש לי היסט לוקס, שאני מאתחל אותם למעלה. כן? יש לי את היסט ויש לי היסט לוקס. זאת אומרת, יצרתי מנעול לכל ערך בהיסטוגרמה. לא משנה כמה ערכים יש בה, כמה בינים. בוא נגיד שהיסט הוא בגודל 10, כן? N values הוא 10, אז יש לי עכשיו 10 מנעולים נוספים שייצרתי. יש פה ייצור נרחב של מנעולים, אבל כרגע נגיד שזה רק 10. ואז אנחנו מזהים את הקוד שלנו שמענו מקודם, אבל הפעם מה אנחנו עושים? אנחנו עושים לוק לפי החוט הרלוונטי כשהוא בא להתקן את זה. זאת אומרת, במקום להפוך את הנקודה הזאת לנקודה סדרתית על ידי הקריטיקל, בפועל כל חוט יש לו את המנעול שלו. ואז הם יכולים לעבוד במקביל. אז יש לנו פה פתרון, וכמובן אחרי זה אנחנו עושים להם דיסטרוי. אז יש לנו פה פתרון אינטליגנטי, רגע, הכוונה שזה כל תא יש לו את המנעול שלו, לא? מה, עוד פעם, סליחה? זה לא כאילו שלכל חוט יש את המנעול שלו, לכל תא יש את המנעול שלו, לא? לכל תא, לכל תא, נכון, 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 לכל תא, לכל תא. אם אמרתי אחרת, אז טעות שלי, סליחה. אמרתי אחרת? אם אני רוצה להעלות נגיד את אותו תא בהיסטוגרמה, זה כן עם טורי, אבל זה עד כדי זה המקבול, כאילו. נכון, נכון מאוד. זאת אומרת, אנחנו בדיוק רואים פה את ההתפצלות בין מה זה דאטה סינכרוניזיישן למה זה טרד סינכרוניזיישן. כן? זה בדיוק ההבדלים ביניהם, אנחנו עומדים על נקודות תפר. וזה פה אנחנו מגנים על המשאב, כן? ולא מסנכרנים את החוטים. כן? זה ההבדל. אנחנו מסנכרנים את זה ברמת המשאב. כל מי שרוצה לגשת למשאב הזה, אז נכנס למנעול. גם אם יהיו הרבה שרוצים להיכנס, אז בסדר, אז חילקתי את הקטנתי את רמת הסדרתיות במערכת. לפי כמות המנעולים שיש לי. זה הטריקה. אז מה יצא אם אנחנו נעשה את זה? אז רגע, שנייה. אז כל זה נורא יפה, אבל אני עכשיו אראה לכם, שנכון אנחנו כל הזמן עושים איזה מין משהו מתוחכם, ואז אני מראה לכם שאפשר להקטין אותו ולעבוד עם משהו יותר פשוט. אז הדבר הזה בפועל, אבל שינינו המון את הקוד בשבילו, כן? זה היה הקוד ושינינו אותו לדבר הזה. בפועל, ופה יש לכם כבר עוד פעם הדגמות של ארצות, בפועל אנחנו יכולים גם לעשות רידאקשן לכל ההיסטוגרמה הזה. זאת אומרת, בעבר ראינו רידאקשן רק על ערך מסוים, נגיד על איזשהו אינט או דאבל. אנחנו יכולים לעשות רידאקשן פלוס על כל הבינים בהיסטוגרמה, ואז אנחנו בכלל לא משנים את הקוד. כל אחד מהחוטים עושה את הפעולה שלו, ובסוף אני עושה רידאקשן על כל ההיסטוגרמה. עכשיו, זה נורא בזבזני, כן? כי אם כל חוט עכשיו מייצר לעצמו עותק של ההיסטוגרמה, זה נורא בזבזני בזיכרון. אבל ענייננו בזמנים, זה כנראה מאוד מאוד טוב, אם יש לי את הזיכרון הזה. זאת אומרת, אם ההיסטוגרמה הזאת היא יחסית קטנה, אבל כמות הפלוסים שאני הולך לעשות היא מאוד גדולה, אז זה משתלם. ואתם יכולים לראות את זה יפה בזמנים. הרצה סקוונציאל היא 0.00, הקריטיקל בפועל להעביר את הקוד הזה סריליזציה מוחלטת, זה סדר גודל עלייה בזמן הריצה, הלוקס פר בין, מה שראינו רגע לפני, עזר לנו מאוד, אבל גם הוא יצר את המנעולים שלו ואת התקורה שלו, והרידאקשן עם הרפליקטד היסטוגרם, אז הוא יצא הכי נמוך, שימו לב, זה שני סדרי גודל, זה שלושה סדרי גודל, הוא יצא הכי טוב, ופה זה עם כמה ערכים רנדומיים, יש 1, 2, 3, מיליון ערכים רנדומיים ל-50 בינס. כמובן, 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 לפני שאתם אומרים לי שזה לא יכול להיות הגיוני, אתם צודקים, כי אם אנחנו נעשה פה במקום, נהפוך את הסדר, במקום 50 בינס, זה יהיה לנו 50 רנדום ואליוז למיליון בינס, הדבר הזה לא ייתן את אותם ביצועים, כן? כי אז אנחנו נעתיק 50 פעם, נעתיק את ההיסטוגרם הענק הזה, וזה יהיה, מאוד מאוד לא נכון. אבל אנחנו רואים כאן את מה שאנחנו בעיקר רואים דרך הדוגמה הזאת, זה את מערך השיקולים, שהוא לא זהה כל הזמן. כן? אנחנו בעצם מבינים שגם אם יש לנו כלים, הדרך להשתמש בהם היא לאו דווקא אוטומטית. וגם שימוש אוטומטי בכלי,
הוא עד כדי, זאת אומרת, הוא לפעמים טוב בצורה אחת, אבל אפשר אולי לעשות אותו גם בצורה אחרת, שתניב לי ביצועים אחרים, וגם זה תלוי בריצה עצמה, תלוי מה באמת יהיה גודל של ההיסט, מה יהיה באמת הגודל של ה-N ולס, זה לא נתון נטו בקוד עצמו, זה מוקף גם בריצה שלו ובמה שבא איתו יחד. אוקיי, זה בזה אני חותם את השיעור, כי גם גזלתי לכם מקודם בהפסקה. אז בואו תעשו הפסקה עכשיו, 10 דקות, עד, או רבע שעה, אני לא זוכר כמה זה יוצא, 10 דקות, נכון? עד 4, ואז גיא שראיתי שאלה מקודם, ימשיך אותי, ונסה לתת לכם יותר פרספקטיבה. שאלות ששאלתם, מי ששאל, ויטיון, איך מריצים בתוך המחברת, מה עושים, זה, הכל גיא יראה לכם.